אנחנו יוצאים אחרי חנוכה, כולם ככה. חבוי, זה יגיד לכם, בואו נחשוב בזל מונרבך. שמעו טוב טוב, אני אמרתי את זה בלוויין, מוצא שבת, מי ששמע שמע, מי שלא שמע, מי ששמע שיקרא תהילים, ואני אעשה את זה קצר מסיעת נשמע, שמי ששמע שלא יספיק לקרוא הרבה תהילים, ומי שלא שמע, מוצא שבת בלוויין, לא בזה, שבת שהייתי בירושלים מאוסף, וזה שהוא פשט, שרב שלמה זה אומר בפשט, משהו, פשט, פשט אדיר. אומר, מה העניין של אכילת סופגניות בחנוכה? ולמה? כי הרבה אומרים, שמע, למה אוכלים סופגניות? בגלל שמן. טוב, אז אם כן, אולי תכין סופגניות בשמן זית. אולי תכין סופגניות בשמן זית. ותקשר אליי אחרי זה עם עזר מציון, תגיד לי מה קורה שם. מי עושה סופגניות בשמן זית? אומר רב שלמה זלמן אוירבך, לא, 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 אני אגיד לך מה העניין שלך, זה לא קשור לשמן זית, לא סתם, בוא תשמע. בוא נשמע, ידידי יקר, בוא נשמע. שמע טוב, חביבי, תשמע, אתה מגיע עכשיו, עם ישראל, החשמונאים שהגיעו לבית המקדש, הם הגיעו, הכל היה, דבר אחד לא היה, מה לא היה? מה לא היה? מזבח. מזבח לא היה. טוב, הכל היה, דבר אחד היה, מזבח לא היה, טוב. גם כשלא היה מזבח, הם לא ויתרו. חיפשו שמן, לא יודע, זה כמו בן אדם פרצו לו לבית, לא עלינו. הוא מגיע לבית אחרי פריצה שפרצו לו לבית, הוא מגיע לבית. ובן אדם רואה מיטות, יש כאלה גנבים, השם ישמור, עושים ונדליזם, אתה יודע, אחרי שהם עושים שוט או משהו כזה, עושה גם ונדליזם, לוקח מכאן, מוציא מכאן, תראה בן אדם בא רואה את כל הבית ונדליזם, אומר, בוא ישראל, מישהו ראה את האקסל שלי? אני שמתי פה אקסל! הוא צועק, איפה האקסל? אשתו אומרת, מה, כדורים לא לקחת היום? מה קשור אקסל עכשיו? הבית הרוס. עבודיי, להבדיל, להבדיל, חשמונאים, באים, אין מקדש, אין מזבח, אין קורבן, אין אחד, אין פרוכת! חבר'ה, מישהו ראה שמן? תגיד, מה עכשיו קשור לשמן? לא, נס פח השמן, אתם יודעים מה הנס של פח השמן? שזה רק השגחה של רב אחד וכולם נהנים מה... בדרך כלל לא סוחרים על רב אחד, חייב שיש שתי השגחות, שיהיה לשון רב ופשקווינים, כן? זה היה נס, שכולם שמעו לרב אחד, זה נס פח השמן. שכולם מקשיבים להשגחה אחת של רב אחד, זה באמת נס פח השמן. בקיצור, רבותיי, רוצים כנס? חבל על הזמן. שימו לב טוב. הנה מוריי ורבותיי, הבן אדם מגיע, מגיעים בחשמונאים, ורואים שאין מזבח, חביבי אין מזבח, אבל כל דבר ראשון שמן, שמן, שמן. למה מורי ורבי, הרב חיים רבי, השם ישמור אותו, תן לו רפואה שלמה וחיים טובים, מורי ורבי אומר ככה, אומר, תלמידים יקרים, חברים יקרים, בחור ישיבה בן תורה, אברך, בהשגות, עם יראת שמיים, כן, אומר, כל זמן שיש לך הפרעות, לא נורא. מתי זה בעיה? שזה מפריע לך בלימוד. ברגע שאתה הפסקת ללמוד, אתה מפסיד. כל זמן שבן אדם יש לו הפרעות, חמתו מפריעה לו, אשתו מפריעה לו, הילדים עושים בלאגן, פרנסה, פתאום בדיקות על הפנים וכולי, אבל אתה עדיין לומד, הרכבת נוסעת, אתה עדיין מנצח. מתי הפסדת? ברגע שהרכבת הפסיקה, ברגע שאתה משמע, אני חשק ללמוד, אין לי מוכן, אני בעל פיל חשוכין, זה לא מהירין, אינסטלטורין זה לא צינורין, קליפין זה לא מנצנצין, ברגע שאומר, תשמע אחי, אני בנפילה, אני בבחינת האחוריים דה אק ודה זון, מילים, אתה יודע, איך מילים, אתה יודע, כל מיני דברים של אינסטלציה, להבדיל, כן? יש לך כוח גדול. רבותיי, אני ממשיך הלאה, יש רכוח, מכילה הרב לחצ'קו. רבותיי, שימו לב טוב. זה לחצ'קו וזה שם חיבה, זה לא השם שלו, זה לא בוחרי, כן? הוא לא נראה בוחרי. בקיצור, רבותיי, שימו לב טוב. שידעו שזה שם חובה, שם חיבה. בקיצור, רבותיי, עצמו שאמרתי לכם מקודם, אז אתה יודע, כל זמן שאתה, אז לכן אנחנו 80, דבר ראשון, יש, תראה, יש! כן, סיפרתי לכם, בפריים גנבסקי הגיע פעם איזה אחד לרב חיים, אחד שרצה לפתוח מועדון בבני ברק. אמרו לו, שמע, מועדון בני ברק, הוא עשה, כנראה פתח ברב קוגל, הוא בדח שם, רחמנא ליצלן, פתח שם, וראה מה חסר, אין מועדון בבני ברק, אנחנו נדעו לזה חשב שיצא. אמרו לו, שמע, בני ברק מי קובע? אמרו לו, כתוב בקוגל רב חיים. הראו לו, מראים סרטון שם שנתניהו בא לרב חיים, ואומר לו שצריכים לסגור בקורונה, ורב חיים אומר לפתוח. ונתניהו אמר לו, הרב חיים, אזרחי ישראל. שלחו לי לכבודו לומר את הפסוק ונשמרתם מאוד, אבל מאוד, לנפשותיכם. ואז רב חיים אמר לו, איזה מזל שבאת. אני שנים מחפש את הפסוק הזה. תודה רבה, זה בני אבנר, כי עלק עליך. בני אבנר, יא חונדול, בני אבנר, גדול הדור, חביבי, גדול הדור, הלאה, בני אבנר. בקיצור, רבותיי, אתם יודעים, חיים אמר לו, כבוד הרב, כבוד הרב, צריכים לסגור. חיים אמר לו, בועה. אמר לו, כבוד הרב, זה בעבוע, בוע, בעבוע, סגור, סגור! תפתח הכל, הכל בסדר גמור, אל תפחד, יש שעות, יש שעות. כן,
תראה, עכשיו יש וריאנט חדש. בבני ברק עכשיו נותנים אישור לחיסון חמישי כבר. בקיצור, כן, יש את ה-800 שקל. בקיצור, הפועל, שימו לב טוב. שימו לב טוב. בקיצור, על המעשה, שאנחנו דנים בזה טוב טוב, אז הוא ראה, פותח עכשיו את הזה, רואה מי קובע בבני ברק, רב חיים. הוא רוצה לפתוח מודל בבני ברק. הוא ניגש לרב חיים, אומר לו, שלום רב חיים, אומר לו, שבוס. כל הכבוד הרב, בוס. אני רוצה לפתוח מועדון. אומר לו, רב חיים, בוס יש מועדון. כל הכבוד הרב, דנסינג, ריקודים. ואומר לו, רב חיים, ומה עוד? אומר לו, גם אוכל, שתייה, שתייה חריפה, שתייה חמה, שתייה קרה. רב חיים אומר לו, תגיד לי, תירה יהיה? תירה יהיה? אומר לו, אין ביקוש. אמר לו, פריים, נו, לא חבל על הזמן, הוא חבל על הזמן, הוא חבל על הזמן, באמת. ויצא החוצה, מבסוט, אמרו לו, מה קרה? אומר, רב חיים, אמר לפתח, חבל לך על הזמן, אחי. אתה נשמע, כל דלוי בניגון, כן, כן, פתח, חבל לך על הזמן. כן, מתכוון, חבל על הזמן, קיצור, הבנתם, לא צריכים שוט לשני, כן? זה קיצור, רב ישראל, הבנתם. יש מקומות שצריך להסביר את זה, כן? כאילו, אם אני מכאן אצל חילונים, מי זה רב חיים, וקיצור, 20 דקות. בקיצור, פה זה רץ יפה. רבותיי, אני ממשיך הלאה. אז בקיצור, תראה, היסוד הראשון אצל החשמונאים, לא משנה, מה חביבי? שמן, הגמרא במסכת ברכות נ"ז, הרואה שמן בכל המצפה לחוכמה. כנר מצווה ותורה אור, כן, הגמרא שם דף כ"ג, רבותיי, הכל מתחיל ונגמר בתרא. לא משנה מה, יש מזבח, אין מזבח, יש היכל, יש קורבנות, יש מה, תורה יש, רבותיי, כשיש תורה יש הכל. כל מה שאתה לומד תורה, אתה על הגל, ברגע שהפסקתי ללמוד תורה, אתה כבר נפלת חביבי. רבותיי, עד כאן רבי ישראל, היסוד הראשון, שאני ממשיך הלאה, אמר רב שלמה זלמן אוירבך, הם הגיעו למזבח. הם הגיעו לבית המקדש, ואין מזבח, טוב. כמה זמן לקח להם לבנות את המזבח מאז? 70 שנה. 70 שנה. רבותיי, אני עכשיו אומר להלכה אחרת. אם אדם אוכל שני בורקסים, מה מברך ברכה ראשונה? מזונות. מה מברך ברכה אחרונה? על המחיר. אם אדם אוכל 8 בורקסים, מה מברך ברכה ראשונה? מזונות. לא, לא יכול להיות שלא, אפילו לא רוצה יכול להיות. ברכה אחרונה, הגומל, ומה מברך עוד? ברכת המזון, למה? ברל מסימן. קופסה וחצי, ואבא סעיף זין, שני סעיפים, כן? אם אדם קובע סעודתו על הכיסנין, פעם מסכת ברכות דף מ"ב, שאדם קובע סעודתו על כיסנין, מברך עליו ברכת המזון. קובע סעודה. אם אדם אכל מגש סופגניות, מה מברך? זה כבר דיין האמת. מה ברכה האחרונה למכירה ברכת המזון? אבל לא דברים קל וחומר. אם 8 בורקסים, אפילו 5 בורקסים, על המחיה, אז מגש, מגש, סופגניות, לא כל שכן שיברך, אם 8 בורקסים, 5 בורקסים ברכת המזון, אז מגש סופגניות, לא כל שכן שבאיכילוב הרופאים יגידו לו, תעשה ברכת המזון. אמת או אמת? אבל מה הלכה? על המחיה. למה על המחיה? בגלל שזה מטוגן, ומטוגן זה כמו מבושל, ומעשה גדרה, אין עליו ברכת המזון, אלא אך ורק על המחיה. טוב, אז על המחיה. רבותיי, מה ההבדל בין על המחיה לבין ברכת המזון? מה ההבדל? על הניסים, נכון, שלא אומרים על המחיה. עוד הבדל, חוץ משזה 3 ברכות וזה אחת? מטובה, לא, עוד. מזבחך. יש הבדל. שברכת המזון לכם, השם אלוקינו עלינו, ועל ישראל למח, ועל ירושלים מרח, ועל הר ציון שגמלך, ועל החלך, ועל מעונך, ועל נברך, אין מזבחך, ועל המחיה, ובמאה שלוש יש מזבחך. אומר רב שלמה זלמן אוירבך, על השמונאים ביקשו מכולם, חבר'ה, רוצים מזבח? יש לנו כיסופים למזבח. כיסופים למזבח, רוצים מזבח, איי איי איי. אז הם ביקשו מכולם, חבר'ה, כולם עוברים עכשיו לספינג'ים, עוברים לסופגניות, עוברים עכשיו לכל האוכל שלנו עכשיו יהיה, של התימנים שם, הסבאיות וכל הזה יהיה, כל הזה, עוברים לחבר'ה, עוברים! יש לי משהו על תימנים, יפה חבר'ה. היה עד אחד באומן, הלך עשה תיקון הכללי העולמי, טוב, אז זה עכשיו בדיחה רק למי שקצת מבין בברסלב, ומי שמכיר את התיקון הכללי בסוף, יש שם כל מיני תפילות, חוץ מריבונו של עולם ולעד האלות, יש עוד כמה תפילות כאלה. טוב, סיימו את התיקון הכללי, והוא שמע את התימני, אחד ברסלב צועק, ריבונו של עולם, היי ג'וולד, היי ג'וולד, היי ג'וולד, היי ג'וולד, היי ג'וולד.
איזה חוסד אחד, אומר, בוא, מה עושה איג'ה וולד? מסתכל בסידור, שמורה, היי ריבונו של עולם, היי גיבלד, גיבלד. איג'ה וולד! שמי שאמר לי שמתמרית איג'ה וולד, אני רוצה ילד. יש מצב כזה, איג'ה וולד. אני אגיד לו, היי, ג'י, וולד. רק מתמרית, רק תמולים מסביר, כן? איג'ה וולד! זה חזק, יפה. כן, אז בן ידיחה שהיה זה אברך תמני, הוא נתן דרשה, הוא ראה סיפור של רב שלמה ברבדה, סיפר סיפור על רבי יצחק מקובנה. אדם, תמני סיפר סיפור בדרשה של רב שלמה ברבדה, סיפר סיפור על רבי יצחק מקובנה, סירוך אמר את זה. אמר, מולי ולמודי. היה פעם רב גדול, קנו לו רב שלמה ברעודה. הוא סיפר על רבי יצחק מקובנה. חבר'ה, זה אחד החזקים, אני כבר רמיים עם זה, כן? עדיין לא יוצא מזה, כן? חזק שזה הסיטואציה, אתה יודע, גם האיג'ה וולד וגם רבי יצחק מקובנה, ברור אני למד, כן? אבל רבי יצחק מקובנה, זה חזק, נעשה ברכה לכבוד רבי יצחק מקובנה. אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה בזרוק. חזק וטוב. טוב, הלאה. ביקשו על השמונאים חבר'ה עוברים בסופגניות. למה? למה? שבסופגניות יש לנו על מסמכך. רבותיי, וזה הטעם שאנחנו אוכלים בסופגניות בחנוכה. ולמה? רוצים מזבח, איי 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 איי, רוצים מזבח! ולכן חנוכה זה החג של הכיסופים.